ראיתם את המכשיר הזה? אתם לא יודעים איך עובדים בו? בואו תראו. דבר ראשון, מכוון את המכשיר. אני צריך לראות, כשאני יושב, הכרית הזאתי מגיעה טיפה פחות מגובה החזה. קצת מעל, אז אני מערים את המושב טיפה למעלה. יופי. דבר שני, את הכרית הזאת אני מכוון בכך שהיא תרחיק אותי מהידיות בשביל להגיע לטווח תנועה שהוא מלא. דבר שלישי, משקל. מכאן אני יכול להתחיל את התרגיל. שתי ידיים על הידיות, רגליים על הרצפה. מהשנייה הראשונה שאני מושך את הידיות, אני זוקף את הגב. אני לא אשאר פה, אני אזקוף וכווץ את הגב, וישר חזרה את הידיות, אמתח את הגב. פה יש לי קיבוץ, וכאן יש לי מתיחה, עבודה איטית. יש כמובן אפשרות לעבוד גם יד-יד, בתצורה הזאת, יישור היד עם טיפה רוטציה החוצה, יד שנייה, וזהו. עזרתי לכם? תעקבו. אם אתם מכירים מישהו שלא יודע לעבוד במכשירים, תשלחו לו.